If you're an investor this morning, you'll be hiding for cover because it's a global market crisis. סין צוללת, אירופה נחתכת, תל אביב מתרסקת. יום שני השחור, כך מכנים המשקיעים הסינים את מחירת החיסול שחתכה את שוויה של בורסת שנגחאי ב8.5%. יום המסחר הגרוע ביותר מאז 2007. כלכלת סין לא שהיא נמצאת במיתון, היא בסך הכל מאיטה, כן? נכון שזה משמעותי לכלכלה העולמית, אבל זה האטה בצמיחה. וכשהבורסה בסין מתרסקת ב8.5%, העולם הכלכלי לא יכול להישאר אדיש. הניקיי היפני סוגר את יום המסחר הראשון שלו לשבוע בירידה של יותר מ4.5%. הדקס הגרמני משיל כמעט 4%, כך גם הפוצי הלונדוני, ומגמה זהה נרשמת גם במעוף הישראלי. אין ספק שהשוק בפאניקה, וכמו שתמיד קורה בפאניקה, המשקיעים המפוחדים מנסים לצמצם חשיפות, לברוח. לאו דווקא זה הדבר הנכון לעשות. בדרך כלל כשהסכין נופלת, למודי ניסיון אנחנו לא מצמצמים חשיפות, אנחנו פשוט לא עושים כלום וממתינים לראות מה קורה. מה המדד? המחזורים גבוהים במיוחד כי בשווקים עצבניים הסוחרים מתוחים במיוחד. מיליארדי שקלים של פדיונות רשמו היום הקרנות הישראליות. הציבור חושש, הציבור מממש. אנחנו ביום מאוד מאוד סוער בשווקים, מרגישים את זה כאן. אנחנו במחזורים מטורפים של 2.5 מיליארד, שזה פחות או יותר פי 2, פי 3 מהיום הרגיל. הגרפים החדים המסמנים אולי את תחילתו של שוק דובי משפיעים על כולנו. גם אם אין לכם תיק השקעות, הכסף הגדול שלכם נמצא בקרן הפנסיה, שרכיב נכבד ממנה הוא הסחורה שנזרקת עכשיו במחירי סוף עונה. ניסיון רב שנתי מלמד אותנו שהמשקיעים לא צריכים להיות בזיזים לקבל החלטות מהירות בימים כאלה. בדרך כלל בדיעבד זה מתברר כהחלטה שפוגעת בערך של תיק ההשקעות. בנק ישראל נוקט גישה של מתבונן מהצד. הנגידה פלוג מותירה הערב את הריבית על רמתה האפסית, 0.1%. נתוני המשק אינם מעודדים, אבל לציבור יש כסף ואפיקי השקעה אין. כך שהבורסה על אף הדימום, על אף היותה חבוטה, הצליח, כך מעריכים המומחים, לפתות את הציבור לחזור ולתת באמון. China slows down, that's the concern. ומי שאינו למוד משברים לומד בימים אלו ממש את השיעור החשוב ביותר. רווחים בבורסה מגיעים בטיפות, ההפסדים בדליים. בואו נעקוב אחרי מה שקורה עכשיו בוול סטריט. איזשהו אור בקצה המנהרה. דודי ניסים כתבנו לענייני כלכלה מצטרף אלינו מחדר המסחר של בנק הפועלים. זה נראה קצת יותר טוב בשעה הזו, כן? אני חושב שאפשר לדווח על מהפך, יעקב, ככה זה נראה, זה אחד הימים התנודתיים ביותר בהיסטוריה של הבורסה של ניו יורק. אנחנו מדברים על תחילת מסחר לפני 3.5 שעות, 4 שעות של ירידות של עד 9% במדדים המובילים, ועכשיו אנחנו ממש מרחק נגיעה מהטריטוריה הירוקה. אז עם כל הכבוד לסין ולבורסות במזרח ובאירופה, עיני המשקיעים נשואות לבורסה בניו יורק, וזה נראה יום תנודתי מאוד כמו שאמרנו קודם. אז לאן השוק בעצם צריך לזכור? השוק נמצא במצב של ריבית אפסית והיעדר השקעה. אנחנו רואים גם את הנגידה פלוג היום מותירה את הריבית ברמה של 0, ובהיעדר האלטרנטיבה של השקעה ככל הנראה הכסף יחזור ויזרום לבורסה. אבל כאמור יש עוד 3-4 שעות עד שהבורסה בניו יורק נסגרת. אמרנו יום תנודתי, וזה יכול לחזור גם למטה. תודה רבה לך, דודי ניסים. בואו נקפוץ לארצות הברית. נתן גוטמן כתבנו מה המצב שם, האם יש קצת הקלה בוול סטריט. יש בהחלט קצת הקלה בזכות השינוי הזה במגמה והעובדה שהירידות העצומות האלה שהחלו את היום כבר התאזנו, אבל במישור הגדול יותר, בתמונה הגדולה יותר, יש בכל זאת דאגה. קודם כל דאגה מכך ששוק ההון האמריקאי, שהבורסה יכולה להשתנות בצורה כזאת דרמטית בתוך כמה שעות. זה מעיד על חוסר ביטחון וחוסר יציבות. שנית, שאלה, האם העובדה שהמשק האמריקני הוא בכל זאת כל כך חזק ועדיין נתון לתנודות כאלה, האם היא מעידה על איזושהי חולשה שלא ידועה. בכל מקרה, דבר אחד כבר ברור אחרי היום הזה, אם היו דיבורים בפדרל ריזרב, בבנק המרכזי האמריקני, על התחלה של העלאת הריבית, השיחות האלה משתנות לגמרי עכשיו. הרעיון של העלות ריבית עכשיו נראה הרבה יותר רחוק מכפי שהוא היה, למרות שיש כאלה בפד שהיו רוצים לראות את זה מוקדם יותר. יעקב? תודה לך, נתן גוטמן. לפני זמן קצר שוחחנו עם תהילה